ישבתם פעם בשיעור מתמטיקה ושאלתם את עצמכם בשביל מה צריך את זה בכלל? אתם לא לבד. גם ביוון העתיקה שאלו את עצמם ההוגים היוונים את השאלה הזו, והתפיסה הכוללת אז הייתה שהמתמטיקה היא לא דבר כל כך חשוב. הוגים משפיעים כדוגמת אפלטון טענו שהמתמטיקה היא אמנם כלי חינוכי חשוב, אבל שהתיאולוגיה, כלומר חקר האל, עדיפה על המתמטיקה. במאה השנייה אחרי הספירה חלה תפנית, תלמי, שהמתמטיקאי והאסטרונום, טען כי המתמטיקה היא המדע הנעלה, ושהתיאולוגיה לעומתה אינה מדע כלל. את הטענה הזו תלמי ביסס על תפיסת האל שלו, לפי הבני אדם לא יכולים לחוש בכלל את האל, ולכן הם גם לא יכולים לדעת אותו. למרות התפוצה הרחבה של כתביו של תלמי, הגישה החדשנית שלו לא המשיכה בעת העתיקה המאוחרת. הסיבה לכך תמונה בשני שינויים משמעותיים שקרו בתקופה הזו. השינוי הראשון הוא כמובן עליית הנצרות. הנצרות הביאה איתה את כתבי הקודש, וההוגים הנוצרים ראו בכתבי הקודש דרך להגעה לידע בנוגע לאל. כלומר, אם מישהו לומד את כתבי הקודש מבחינת הנוצרים, הוא יכול גם לדעת את האל. ברור שהטענה של תלמי שאי אפשר לדעת את האל לא הייתה רלוונטית עבור ההוגים הנוצרים. בצד הפגני של העולם היווני-רומי עלתה האסכולה הנאו-פלטונית שטענה כי בכל בן אדם יש חלק מן האל, ושדרך איזושהי מדיטציה, איזושהי התבוננות עצמית, יכול מישהו לדעת את האל. כלומר, הטענה של תלמי שאי אפשר לדעת את האל לא הייתה רלוונטית לא עבור הנוצרים ולא עבור ההוגים הנאו-פלטונים. בעצם, הסיבה לכך שהגישה החדשנית של תלמי לא המשיכה בעת העתיקה המאוחרת, תמונה בעלייתן של שתי אסכולות חדשות, שהביאו איתן שינויים תיאולוגיים, שהפכו את הטענה של תלמי ללא רלוונטית.